החוקה של הסטלן, זה להפיל החוקה של הבלש, זה להפליל את העבשה, נושא מילימטר 9. איפה הגיבור שיוציא אותנו משכונות הפשע? This is perfect, המצב של היום לא כל כך קר, רואה סרטון של הפשע, עוד אחד נפל, אידאה בולשת, רואה קצת מעורפל, השוטר עליי ואני זועק אבל למה את הבלש פגשתי, לפשע לא פזלתי, בסך הכל רציתי לשבת ולשתות בספסל, הכחולים הגיעו וירו עליי חשמל, יוסף סלאם זעת הגיבור על האמא לא נרדמת בלילות שלה בכלל, איך הילד נפל זה מרגיש כמו חלל, ישיבות בשישי ככה זה הנוער, סמים קלים ואלכוהול ככה זה הנוער, ואם יש איזה נער